אני לא יודע איך לפתור את זה, אני לא יודע מה לעשות עם זה. אני לא יודע איך לפתור את זה, אני לא יודע מה לעשות עם זה. אני לא יודע איך לפתור את זה, אני לא יודע מה לעשות עם זה. בני אדם בעולם נדדו חופשי, יחדיו כולם, לפני שהייתה החקלאות. היה די אוכל לכולם, מעט ילדים בעולם, הם לא רצחו, לא פחדו למות. הם צעדו, נדדו, חזרו, צעדו, נדדו, לקטו, צעדו, נדדו, צחקו, לכל אחת, תינוק אחד. מתי? אפילו הוא לא ענה לי, מתי נולדה, מה קרה לי? שאלתי את נוח הררי, יובל נוח הררי, מוח די לימינה לי, מתי נולדה, מה קרה לי? שאלתי את נוח הררי, נוח הררי. בהרצאה אישה שאלה את הפרופסור שאלה, מתי התחיל, מתי הכל נקבע? הפרופסור לא ידע, התמלא בחרדה, אין עדויות, אין רשימות, אין הוכחות מוצקות. למה למה לא מטריחה לי? שאלתי את נוח הררי, וכואב לי, לא בא לי ורע לי, המחזור המחזור בא לי רע לי. למה למה לא מטריחה לי? שאלתי את נוח הררי, נוח הררי, נוח הררי. שאלתי את נוח הררי, נוח הררי, נוח הררי, נוח הררי.